שלום וברכה. שולחן ערוך כותב, כיצד מצוות ישיבת בסוכה? אוכל בסוכה, שותה בסוכה, ישן בסוכה, מטייל בסוכה. יש מצווה מאוד מאוד חשובה להישאר בסוכה כמה שיותר. היסוד לשורש העבודה כותב שאדרבה ואדרבה, ברגע שאדם סתם יוצא מחוץ לסוכה, יכול לעבור כל רגע על מצוות עשה של בסוכות תשבו שבעת ימים. לכן האדם צריך לדעת, הנה זכינו במצוות חשובה, מצוות ישיבת סוכה, אדם לא יזלזל במצווה הזאת, ישתדל כמה שיותר להיות בסוכה, בציל הדמיימנותה, בצל האמונה, בצל השכינה הקדושה, אדם יישב, ילמד בסוכה, יתבודד בסוכה, שבעה רועים נמצאים בסוכה, השכינה נמצאת בסוכה, שעניין גדול מאוד של קיבול תפילות בסוכה. לכן אדם משתדל כמה שיותר להישאר בסוכה. בעניין ברכת לישב בסוכה, אנחנו מברכים לישב בסוכה על כל סעודה וסעודה של פת שאדם אוכל בסוכה. אחרי אם אדם אכל בבוקר סעודת פת, סעודת שחרית, אחר מכן בערך ברכת המזון, לאחר שעה שאדם ויותר הוא סועד שוב פעם ואוכל עוד הפעם פת, צריך עוד הפעם לברך לישב בסוכה. מתי יברך את הברכה? קודם ברכת המוציא, יעמוד, יברך אשר גידישנו מצוותיו וציוונו יושב בסוכה, יושב ואז יברך ברכת המוציא. לעומת זאת, בליל היום טוב הראשון, אנחנו מברכים יושב בסוכה כבר בתוך הקידוש. אחר שהאבא המקדש אומר ברכת הגפן ומקדש ישראל והזמנים ושהחיינו, מסיים עם ברכת יושב בסוכה, ובזה הוא פותר את כל המסובים כולם. לגבי מצוות חיוב ישיבת בסוכה, ומתי אדם חייב לשבת בסוכה. אם אדם רוצה לשתות מים, האם גם הוא חייב בסוכה? אדם רוצה לאכול פרי, האם גם הוא חייב בסוכה? ההלכה הקובעת שרק אם אדם אוכל מעל 54 גרם של מין דגן, אפילו יטריות, עוגות וכדומה, הוא חייב לשבת בסוכה. אבל אם אדם אוכל אכילת ארעי של עוגות, שזה עד 54 גרם, או אורז, או פירות, וכדומה, או אפילו שתייה, מעיקר הדין, הוא לא חייב לשבת בסוכה. הוא יכול אפילו לאכול בבית. אבל, שולחן ערוך כותב שיראה שהמים ייזהר, שאפילו מים לא ישתה מחוץ לסוכה. ברוך השם, היום מחשר דרה, לכל אחד יש סוכה בביתו, קרובה לביתו. בזמנם היו מקומות מאוד רחוקים, צריכים ללכת לבית הכנסת. אדם זיכה אותו, הקדוש ברוך הוא מצוות סוכה, השתדל להדר כמה שיותר, וכל דבר ודבר לאכול ולשתות בסוכה, ובשכר זה יזכה לשמירה מיוחדת מהשמיים. ברוכים תהיו.